בסרטון הזה אני הולך להסביר ולדבר על טקטיקות שישפרו את סגנון המשחק שלכם באיירסופט. אם אתם רוצים לשפר את רמת המשחק שלכם באיירסופט, אתם חייבים לשמוע על הטקטיקות האלה ולראות את הסרטון עד הסוף. אז יאללה, בואו לא נבזבז זמן ונעבור לסרטון. אוקיי, אז ככה, קודם כל אני רוצה לדבר על החוקים של המשחק עצמו בכל הארץ שלנו ובכללי. אוקיי, יאללה, בואו חברים, בואו נתחיל, נספיק כמה שיותר. אז דבר ראשון שאני רוצה להתחיל לדבר עליו זה החוקים של המשחק בכללי בארץ, בכל מקום, לרוב במשחקים גדולים. כן, אם אתם נכנסים לסיטואציות מסוימות, איך לתפעל אותם, אז כרגיל אני רוצה להתחיל מזה שאין להוריד מיגון עיניים בשום צורה. אם אתם בשטח המשחק בכל מקום, תמיד תשמרו על העיניים שלכם, כי עיניים אתם לא תחליפו. ולגבי מסכה, מסכת פנים לא חובה, אבל זה בתנאי שיש לכם מספיק כסף בשביל להחליף שיניים. כן, ושיניים זה יקר, אז תיזהרו. אין לטפס על אזורים מוגבהים, כן, כמו עצים או כמו דברים אחרים, לא משנה מה, כל עוד אתם לא מפחדים על עצמכם, כי בכל זאת אתם לוקחים את האחריות היא עליכם, ואם אתם נופלים שוברים רגל, בעיה שלכם. אתם מבינים את זה, כל אחד אני מניח מבין את זה. אין לשחק בסגנון מחבלים, תנסו לשחק כמה שיותר טקטי, אל תפתחו זיגים וזה, כל השטויות האלה. זה לא כיף ככה, גם למי שאתם משחקים נגדו וגם לכם זה פחות טקטי, אז מה עשיתם בזה אתם? משהו חשוב, ירי מפתחים שקטנים יותר מהראש שלכם, זאת אומרת יותר קטנים מדף A4, כולם מכירים מה זה דף A4 מן הסתם, אז אסור לראות בשום משחק, אל תחפשו איזה חור קטן, לראות דרכו אסור, אין דברים כאלה בכל משחק. אם יש שחקן שהוא מרמה ואתם רואים שהוא מרמה, אז מה שעליכם לעשות לגשת מה שעליכם לעשות לגשת לשופט, כי עיקרון לצורך דוגמה זה במשחקים גדולים יש שופטים וזה, מרשלים קוראים להם, לגשת לשופט להגיד לו שהוא מרמה וזה וזה, ולא צריך לנקוט עכשיו באלימות פיזית, מילולית או כל אלימות אחרת. אוקיי, סיימנו עם כל החוקים של המשחק, עכשיו בואו נעבור לטקטיקות. אם אתם ימניים, אל תגידו לי שאני רגיל, אני ימני, אני משחק רק עם יד ימין, סבבה, אתם צריכים לדעת להחליף ידיים, ככה, לשחק גם עם היד הזאתי. אם למשל יותר נוח לכם להיכנס מצד ימין כי אתם ימניים, כן, לקורנר הזה, ויש שם מישהו, מה קורה בסיטואציה כזאתי? חצי מהגוף שלי פתוח, והדבר הראשון שהאויב ששם יראה זה את היד, את הרגל, את הגוף שלי, יפגע בי, ינטרל אותי כביכול. ואם אני אכנס עם הכלי, כן, ראשון, הוא יראה אותו ראשון, אני אוכל לנטרל אותו בקלות יותר, קלות רבה יותר. אז בואו נתחיל מזה שקודם נלמד החלפת ידיים. אם אתם ימניים, כן, אתם מחזיקים את הכלי, הוא תמיד לכיוון מטרות, מה שאתם עושים זה מחליפים כתף, כן, ופה כשהוא גם לכיוון מטרות, מחליפים כבר את היד, כן. עם הזמן יהיה לכם נוח, אתם כבר תדעו לשחק עם זה, יהיה לכם יותר קל, אתם גם תחליפו בצורות כאלה, כן, אתם כבר תלמדו, אבל להתחלה אני רוצה שכל אחד ייקח את הכלי שלו וינסה לעשות טרנזישן, כן, ולהחליף יד באותו הזמן. זה להתחלה, תנסו, תראו כמה יריות, יש שם בקבוקים מהיד החלשה שלכם. תנסו להיכנס לכוונות, ממש לראות. אתה מצלם? יופי. חכה. בוא. יד חלשה? תחליפו יד כולם. איזה יופי. חדל ירי. אוקיי, עכשיו ביד החלשה שלכם שכל אחד מחזיק, כן, אני רוצה שלא רק שתלמדו לראות אלא גם להחליף מחסנית, כי זה הדבר הכי קשה שאתם תתקלו בו אם אתם באמצע משחק ואתם כבר יודעים לראות עם היד החלשה, אבל מה? אתם צריכים להחליף מחסנית פתאום. מה קורה בסיטואציה כזאת? אתה סבבה לגמרי, אתה לא צריך להחליף מחסנית כל המשחק, אבל תנסו להחליף מחסנית למשל. אתם מבינים? הנה, אתם נתקלים בקשיים כל מיני, שלדברים האלה אתם צריכים להבין שיש כפתור רק מצד אחד ואתם צריכים להחליף עכשיו את המחסנית. אתם צריכים להתרגל ללחוץ עם היד הנכונה על הכפתור בשביל להחליף עם היד החלשה.
הופ. הרגתי כבר את כולם חוץ מ-2 בהם. מה הבעיה פשוט לעשות רילוד טקטי? אפשר משהו כזה, אתה מוציא לקנות לה ו-20 כן, אבל עם היד החלשה שלך אתה... כן. יופי. למד אותנו, תראה לנו איך עושים את זה. איך עושים? בואו אני אראה לכם. אפשר? מי שאפשר? זה ברור. הוא הביא לי. עכשיו עוד מחסנית? אז עכשיו הכלי הוא בצד שמאל, אני יורה, מבין שהמחסנית שלי נגמרה. כן, מה אני עושה? קודם שולף את המחסנית מהזה, לוחץ עם יד ימין על הכפתור, שולף את המחסנית הריקה ודוחף אותו. תנסו לתפעל את הקטע הזה, תתרגלו עם היד החזקה שלכם איך להחליף מחסנית. לא, זה ממש לא נוח. ממש לא נוח לך? ממש לא. תראה, כשאתה מחליף מחסנית, סבבה, אתה צריך להתרגל להחזיק אותו ככה. אם לא נוח לך ככה, תשים אותו בכתף. לגבי החלפות ידיים, כמו שאמרתי, אז יש לכם 2 שיטות. כמו שהדגמתי, השיטה הקלה יותר, שזו זאתי, שאתם בעצם מחליפים רק כתף, מכתף לכתף, אתם לא מחליפים ידיים, ידיים נשארים באותו פוזישן, יד חזקה על ההדק, יד חלשה על הגריפ, החלפתם, עבדתם, אבל זו שיטה יותר מסוכנת. למה? כי הכתף שלי חשופה, סבבה? עכשיו, השיטה היותר קשה זה כאשר אתם מחליפים את הכתף ואז אתם מחליפים את הידיים ומתחילים לתרגל מפה כבר לעבוד. כן, זאת שיטה יותר קשה אבל יותר בטוחה, בגלל שאני פחות חשוף והכלי שלי הראשון שיוצא לאויב, סבבה? אז תזכרו את זה, תתאמנו קודם על זאתי, רק החלפת הכתף הזאתי, כן, ואז החלפת ידיים גם על הדרך, ואתם תהיו מקצוענים, חברים. רגליים, עבודת רגליים. אוקיי, חברים. כן, עכשיו, הדבר הכי מעניין להיום זה עבודת רגליים. זאת אומרת, כאשר אתם נמצאים עכשיו בסיטואציה של מלחמה וזה, יש פייטים, עניינים, רקטות נופלות עליכם, יורים עליכם אנשים ואתם נכנסים לתוך בניין, אתם מנסים, הדבר הראשון הבנאלי, הכי עיקרי, עזוב שקט, אתה מנסה למצוא מחסה. אתה בא, אתה נע ממחסה למחסה בשביל לשרוד. אז עכשיו הקטע הוא שגם כשאתם יוצאים ממחסה בשביל לקבל מישהו, כאילו, זאת אומרת, אם יש אויב, למשל דוד למשל בחדר שם, סבבה? איזה באסה, בדיוק כשהתחלתי לדבר ולהסביר על טקטיקת העמידה הנכונה וטכניקת פתיחת הזיגים, נכבתה לי המצלמה, אבל מה שאני מדגים עכשיו זה איך לא צריך, לפי מה שהסברתי מקודם, זה איך לא צריך לפתוח זיג ולצאת מפינה. למה? אם אני לא מחליף את היד ליד החלשה שלי, אם אני לא משחק עם היד הרלוונטית לאותה הפינה, רוב הגוף שלי יהיה חשוף ויהיה יותר קל לאויב לפגוע בי. זה מה שאתם תראו עכשיו. זה איך לא צריך לפתוח פינה, ועכשיו בואו נעבור לאיך כן צריך ואיך הכי נכון גם. אוקיי, אז מה אנחנו רואים פה בעצם ואיפה מיושם כל מה שלימדתי אתכם מקודם? אם אתם שמים לב, אני מתאים את עצמי למחסה שאני מאחוריו. זאת אומרת שאם אני צריך לפתוח זיג לימין, כן, לדלת שרחוקה יותר ממני,
והמחסה, הפינה היא ליד שמאל. אני, כמו שאתם רואים, מחזיק את הכלי עם היד החלשה שלי, כן, כדי שהגוף שלי יהיה הכי פחות חשוף, והרגליים שלי, כן, כל החלק התחתון של הגוף, כל האגן מסתכל על המחסה, זאת אומרת על הקיר. רגל שמאל, שזאת הרגל החלשה שלי, היא גם הקדמית בסיטואציה הזאת, על קו ישר עם הפינה של הקיר, ורגל ימין מופנית לכיוון לאן אני ארצה לברוח. זאת אומרת, כאשר אנחנו מזהים אויב, הגוף שלנו אוטומטית רוצה לברוח, זה רפלקס, כן, שקורה, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו לרפלקסים האלה. ובשביל שלא יהיה לי קשה לברוח למחסה, אז אני מסובב את הרגל לכיוון שאני כבר יתחיל ללכת אליו, אם ואני אצטרך לברוח, ואם ואני אצטרך לעשות פלינץ'. בואו ננסה את זה. עכשיו כל אחד בתורו ינסה את מה שהוא למד היום, ואנחנו נראה איך זה יוצא להם. יאללה דני, קלעני. מה שנוח מה לך. שנוח לך. תשימו יותר דגש מאשר לפגוע אחד בשני, יותר דגש על עבודת רגליים, איך אתם שמים את הרגל. 3, אתה מצלם? 3, 4, 1. כן, דוד, בול. בול, דוד. יופי, יופי, הוא פורץ, אחי, הוא לוקח פוזישן עליו. הוא פרואקטיב, אחי, בסיטואציה הזאת. הופ, הופ. נוח לך צד ימין? כן. לא תחליף? הופה. כן. דוד השני מוכן? כן, כן. יפה. פתח עליו לייזר, מה? איי, איי, איי. נתת לי בפתמה. רגל תחזיק, רגל שמאל לקיר, לקיר, כן. שיהיה לך, כן, בול, בול, יופי. יופי, תעבוד, כן. תודה רבה שצפיתם בסרטון, וניפגש בסרטון הבא שיצא בעוד כמה ימים, וזה יהיה הסרטון על המשחק אחרי האימון הטקטי שעשינו, ששם יישמנו בעצם את כל מה שלמדנו באימון.